זהירות בדרכים, כתבה ריקי זקן. תמיד אותי מזהירים ממקומות מסוכנים. מזהירים אותי מבורות עמוקים, כי בורות עמוקים זה מסוכן. תמיד מזהירים אותי ממקומות מסוכנים. מזהירים אותי מגבהים, כי לטפס גבוה מדי זה מסוכן. מזהירים אותי ממקומות מסוכנים כל הזמן. אומרים זהירות מן הקצה, ואני את הקצה אני הכי אוהב, אבל לא מרשים. תמיד אותי מזהירים ממקומות מסוכנים.